איזה יום שמח, ריקוד ילדים, ריקוד שמח, פשוט, שלי, יאיר הראל, פנים למרכז, מתחילים. ניטור, שהייה ועוד שלושה ניטורים קלים ימינה, אחת, שתיים, נחיתה ושתי מחיות, וזה חוזר פעמיים. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש ושתי מחיות. זה חלק ראשון. חלק שני, שש דהירות, מין צימודים ימינה, ימינה וזה יוצא. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, וממשיכים, ויש לי מפה פשוט פסיעות הליכה וחמש מחיות כף. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, וזה חוזר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, מחייה. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ואנחנו מתחילים את כל הריקוד מההתחלה. איזה יום שמח לי היום, איזה יום בית הבא אורח לי היום, איזה יום, איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שמח לי היום, איזה יום השדה פורח לי היום, איזה יום, איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שמח לי היום, איזה יום שוקולד בולע כל היום, איזה יום, איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שמח, יום של הפתעות.